אז אני אחבר קצת ככה בין העולם האקדמי לעולם קצת יותר, לא רוצה להגיד מעשי, כי גם האקדמיה זה מעשי. יישומי, כן. ואני אדבר על תכנון פרמטרי בגישה קצת שונה ממה שאנחנו בדרך כלל רגילים לשמוע. שזה, אם נשאל את גוגל מה זה תכנון פרמטרי, אז אנחנו נקבל את השקופית הזאת, שזה בעצם גם מה שרוב הסטודנטים שאני מלמד אותם, כשאני אומר להם תכנון פרמטרי, אז הם ישר חושבים על זה החדיד במקרה הטוב ובמקרה הלא טוב, ודברים שאין להם שום משמעות, והם כבר אמורפים לגמרי, אבל יש להם איזשהו קומפוננט שחוזר על עצמו בכל מיני צורות מוזרות. אז זה גם תכנון פרמטרי, זה חלק מהדברים, זה קומפוננטים שמתלבשים על צורות, בצורה פרמטרית, מתאים את עצמם וכל זה. אבל מבחינתי תכנון פרמטרי זה בעיקר זה. בעצם זה הסתכלות שונה לעולם. אנחנו בעצם כאן, נמצאים בעולם שהכל בעצם ניתן לחלק אותו לפרמטרים. אפשר לתת לכל דבר שאנחנו נמצאים פה פרמטרים. יש פה דוגמה מאוד טובה, הכיסא הזה והכיסא הזה. אם הם היו באמת מאותו דגם, אז יכולתי להגיד לכם שזה אותו כיסא, פשוט עם פרמטר של הייט שונה. נכון? אז זה בעצם לאו דווקא נותן לנו צורניות שונה, אלא בעצם זה נותן לנו פשוט צורת מחשבה שונה על מה שאנחנו כבר מכירים. אז חילקתי את זה לכמה נושאים שאני אציג אותם לפי הפרויקטים שאני אציג, שחלק מהם פרויקטים מהאקדמיה וחלק מהם פרויקטים מהעולם היותר יישומי. Parametric Tectonics, Components, Programming, Programming כפרוגרמה, לא תכנות, Performance Optimization, Prefabrication, Massing, Design, ובסוף Parametric Everything. נתחיל מאיזשהו פרויקט שעשיתי בלימודים, שלאו דווקא עשיתי אותו בטכנולוגיה, לא מידלתי אותו בצורה הכי פרמטרית שיש, זה היה קצת מידול יותר ידני בטריקימאקס, אבל המחשבה פה על איזושהי סיטואציה אורבנית שהיא משתנה ממצב של ירוק לחלוטין למצב של בנוי לחלוטין, וממצב בנוי שהוא אטום לחלוטין למצב שהוא גם קצת פתוח, מתחיל להיות מחורר. וזה בעצם, שוב, זה לאו דווקא, יש פה איזושהי טקטוניות קצת שדומה לפרמטריזציה הקומפוננטית הזו שראינו בשקופית הקודמת, אבל המחשבה פה זה בעצם איזשהו גרדיאנט, ואחר כך הגרדיאנט הזה נכנס בבניין בכל מיני מקומות בצורות שונות. אני מודה שאני לא מרוצה מהתכנון שעשיתי שם, אני מאוד מרוצה אבל מהשלב הזה, שהיה שלב של חקירה של מעבר בעצם מירוק לפתוח, לבנוי, לאטום, לדברים כאלה, שזה באמת מחשבה פרמטרית ברמה של הטקטוניות, של איך משתנים ממצב למצב מבחינה טקטונית. ואז המפגש הראשון שהיה לי באמת עם קומפוננטים, עם היותר גיאומטריה שאנחנו מכירים מהשם פרמטריק דיזיין, היה בקורס של רבקה אוקסמן, ואני מאוד מקווה שאני לא טועה, גלית שיף, אני כבר לא זוכר, זה היה ממש מזמן. והיינו צריכים לבנות קודם כל קומפוננט פיזי. קודם כל צריכים לבנות קומפוננט פיזי, לשכפל אותו, לעשות כמה כאלה, למדוד את זה, למדוד איך זה מתנהג ולמדל את זה במחשב. כמובן שיש את הסכמה הזאת שחייבים להראות בכל מקום, את הסכמה של הסכמה של השמש, חייבים להציג את זה בכל תכנון של קומפוננטים פרמטריים, נכון, זה תמיד נפתח לפי השמש, אז גם כשרוצה שמש. אז התחיל איזשהו מודל כזה, התפתח למודל כזה שיש בו יותר קומפוננטים כאלה, מדדתי אותם, התחלתי למשוך אחד, לבדוק איך הם משתנים אחד ביחס לשני, לבדוק את הגרדיאנט של ההשתנות מאחד לשני, ואז בחנוניות יתר גם תכנתי את זה. ניסיתי לבנות ממש תוכנה שמדמה את הדבר הזה, וניסיתי ליצור מזה תחנת רכבת. לא הייתי מספיק טוב בתכנות, זה לא הצליח בסוף, אבל זה היה איזשהו ניסיון לעשות את המעטפות המשתנות האלה, ואני חייב להגיד שזה הניסיון האחרון בעצם שלי לעשות את זה. פה הפסקתי להתעסק עם זה, זה איכשהו הספיק לי. לא הרגשתי שיש לי יותר מה לחדש מזה. אבל בפרויקט מרשל התעסקתי בתכנות פרמטרי בצורה קצת שונה, ופה אני קראתי לזה Parametric Programming. בעצם עשיתי פרויקט של בינוי ערים, שבעצם אפשר להגיד ייצוב עירוני, כי זה בקנה מידה של שכונה, שהדבר הפרמטרי פה היה הפרוגרמה, לקבוע פרוגרמה לשכונה,
בעצם פיתחתי איזשהו כלי שעבד ב-3DMAX, אז זה היה התוכנה הכי טובה אז שאפשר לעבוד איתה. ובעצם בכלי הזה פשוט קבעתי לפי תמהיל את הפרוגרמה שרציתי לעשות, כמה שכונות יהיו לעומת כמה רווקים, כמה כסף יהיה לאנשים האלה, פחות או יותר, כמה משרדים, כמה מסחר, כמה גובה לעלות, והם מתחילים לקבל מהמחשב כל פעם איזשהו אלמנט. זה בעצם התחיל ממחשבה על אדריכלות ורנקולרית, זה ביפו. אז חשבתי על אדריכלות שמתפתחת עם הזמן לפי צרכים. אז אמרתי, המחשב ייתן לי בעצם צרכים לפי הפרוגרמה, לפי התמהיל שאני קבעתי לו, גם יהיו כל מיני כוחות בשטח שפעלו, ולאט לאט הייתי מקבל מהמחשב את הפרוגרמה כנתון, ואני כאדריכל הייתי פשוט ממקם את זה במקום המרחבי שיצר לי את החללים הכי נעימים שנראו לי. אז זו התוצאה הסופית של התכנון, בתוצאת ביניים הדבר הזה נראה ככה, שבעצם כל דבר כזה הוא איזושהי פרוגרמה קטנה, יחידת פרוגרמה שניתנה לי באיזשהו מקום והייתי צריך למקם אותה בצורה האופטימלית. אז בעצם התקבלה פה רתמה מאוד מעניינת, אבל מה שבאמת היה חשוב מבחינתי זה שהאלגוריתם הזה הוא היה אלגוריתם שמשלב גם את האדריכל המתכנן וגם את המחשב. בהתחלה באתי ממקום שרציתי שהמחשב יעשה את הכל, הייתי קצת תמים, סמסטר שלם בזבזתי על זה, הגעתי לאיזשהו שלב שבאלגוריתם שלי, בתרשים זרומה, התחלתי לשים תמונה של יד, שבעצם יד אמרה שפה האדריכל מתערב, ופה האדריכל מכניס את הידע שלו, ומכניס את היכולות המרחביות שלו. ובעצם שזה אומר שגם אם שני אנשים מפעילים את התוכנה הזאת, מקבלים גם שני תכנונים שונים לגמרי. ואותו בן אדם מפעיל את זה פעמיים, מקבל שני תכנונים שונים לגמרי. טוב, זה כל מיני פיתוח של העיצוב הזה, שהוא גם היה פה מחשבה על הדפסת בטון בבניינים האלה, שזה בעצם בניינים שיהיה קל להדפיס אותם, שהם בעצם לא... פורטוגנלים, אבל ניגלתי את הפינה, כי זה מודפס, אפשר. והפרויקט האחרון שנציג שוב מהאקדמיה זה בעצם המחקר שלי לתזה, בתואר שני, שפה התעסקתי בתיאורה. עשיתי פלאגין לרביט שמחשב תאורה טבעית בבניינים, מציג את הנתונים בצורה מאוד ויזואלית, קלה להבנה, וזה באמת, זה היה כלי מאוד מאוד יישומי, מאוד שימושי, לא הייתה פה כוונה לעשות משהו פרמטרי או משהו שיוצר לי גיאומטריה. אז באמת המטרה הייתה לבדוק את הגיאומטריה שאני יוצר ברביט בקלות, שאני לא צריך לצאת ממעגל הבים. נכון, השימוש בבים הוא נותן לי את היכולת להישאר כל הזמן בתוך המעגל של התוכנה עצמה, לא לצאת מזה, לא לעשות אימפורט ואקספורט ודברים כאלה. אבל מה שכן היה פה עם מחשבה פרמטרית זה המעבר משלב קונספטואלי של תכנון לשלב יותר מתקדם. שהשלב הקונספטואלי זה השלב הזה, השלב הסופי זה השלב הזה. והמחשבה פה הייתה לייצר איזשהו רכיב פרמטרי, שיש לו פרמטרים של אחוז פתיחה, glazing ratio, פרמטרים של גודל הצללה החוצה וגודל מדף אור פנימה, המיקום של הדבר הזה, וזהו בעצם, זה הפרמטרים שהיו. והייתי מלביש את זה על מסה קונספטואלית שהייתי מתכנן ברביט, בצורה עידנית כמובן, והייתי בודק כל מיני מצבים בקלות קונספטואליים של תכנון עוד לפני שהתקדמתי בתכנון. והמטרה הייתה לבדוק אם אני יכול ליצור מצב, אם אני יכול ליצור תהליך תכנון שמהשלב הקונספטואלי עד לשלב האחרון אני יכול לדעת להיות בטוח כל הזמן שמבחינה מצויית אני מקבל פה תנאי תאורה טובים. וההנחה הייתה שאם אני בעצם שומר על אותו אחוז זיגוג ואותו גודל הצללה, זה נשמע. לפחות בקייס סטאדי שעשיתי בתזה, שזה תכנון של המבנה גלריה הזה, זה עבד מצוין. זה באמת, הגעתי לתוצאות מאוד מאוד טובות, זה בניין שכל עוד יש אור בחוץ, הוא צריך להדליק אותו. אז שוב, זה בעצם התחיל להיכנס קצת יותר לפרמטריזציה של דברים שהם פחות או יותר סטנדרטים, זה לא דברים שהם חדשים, אבל יותר קל לבדוק יותר ויותר חלופות בשיטה שהיא יותר פרמטרית. קצת אחורה בזמן, אבל כבר בתהליך יותר, של יותר יישום. סליחה, קפצתי אחורה. פרויקט שעשיתי כשעבדתי במשרד אורבך הלוי, פה באיירפורט סיטי, בעצם זה בניין שהוא נראה די סטנדרטי, אין פה איזשהו משהו חדשני מבחינת צורני, אבל זה התחיל מסקיצה, והסקיצה הזאת אפילו הוצגה פה בתערוכה פעם,
של אדריכל אורבך, של אדריכל אורי הלוי, הוא אמר לי, תעשה לי את הסקיצה הזאת וזה צריך להיות מתועס. וידעתי קצת גרסופר, עסקתי עם זה קצת בלימודים, קצת בבית, אז אמרתי, טוב, בוא נעשה את זה בגרסופר. ובעצם הבניין, המודל הזה, חוץ מהזכוכית מאחורה כמובן, הוא בעצם תוצאה של קו אחד. פשוט הייתי צריך לעשות, עשיתי בגרסופר את כל המידול של זה, במרכאות, וכל מה שהייתי צריך לעשות זה פשוט לתת לזה את הקו של התוכנית, את הסילואטה של התוכנית, והייתי מקבל כבר את כל הבניין. ומתוך הבניין הזה יכולנו לבדוק, בתוך המודל הזה יכולנו לבדוק, יכולנו בעצם לייצר מודל שהוא מורכב מרכיבים שאפשר לעשות אותם כפריקאסט מבטון. ידענו את המגבלות של מה המפעל יכול לייצר, ידענו פחות או יותר מה גודל צריך להיות, מה גובה הקומה, דברים כאלה, וכמה גודל זיגוג אנחנו רוצים. ובקליק אחד יצרנו הרבה חלופות של הדבר הזה ובחרנו את החלופה שאנחנו רוצים, ומתוך החלופה הזאת התחלנו למדוד ולייצר סרטים באוטוקאד, יצרנו. אבל זה איזשהו שלב שכל הרגשתי קצת, זה היה לפני הרבה שנים, אבל הרגשתי שיש פה איזושהי תקווה שסוף סוף אפשר להשתמש בדברים האלה בעבודה, באמת זה עזר מאוד, ובאמת הכי שמחתי כשהאדריכל הכי ותיק במשרד, שהוא גם היה הכי מוטוקד והעיף לי כולם את התוכניות ועבד רק לפי השיטות שלו, הוא היה בא אליי ומבקש ממני לפתוח את המודל, כדי שהוא ימדוד את הדברים שעשיתי בתוכנה, כי הוא האמין שהמודל הזה הוא מאוד מאוד מדויק, והוא באמת מה שצריך להיות שם. ובאמת המודל הזה הוא ידע לשמור על בוא נקרא לזה, הנכונות של מה, נכון, מה אפשר לטעס ומה אי אפשר לטעס. אז פה קראתי לזה parametric pre-fabrication, להשתמש בפרמטר, להגביל בעצם בפרמטריזציה את מה שאפשר לעשות מבחינת fabrication. עוד פרויקט קצת דומה שעשיתי במסגרת עבודתי במשרד מאספלד קהת, זה בעצם מבנה שתכננו לאינסקר, זה בעצם מרכז כנסים, ופה קיבלנו איזשהו תכנון של איזושהי ביצה, והם רצו לשמור את הביצתיות של המבנה הזה, אבל הם לא כל כך אהבו את מה שהיה להם, אמרו לנו, תקחו את זה, תשפרו את זה, תקדמו את התכנון. ופה כבר התחלנו קצת לעבוד ברביט, ורצינו לבדוק מה הביצה האולטימטיבית. מה הביצה האופטימלית מבחינתנו, מבחינת המידות, מבחינת החיתוך שלה, מבחינת העובי שלה. אז זה נראה צורה די פשוטה, אבל יש פה בעצם קצת כל מיני זוויות חיתוך, הדברים כאלה שהם דרשו מאיתנו לבדוק כמה דברים. אז פשוט בניתי ברביט איזושהי מסה קונספטואלית, פרמטרית של הביצה הזאת. זה יכול להיות הרבה צורות אחרות שהן מורכבות מהרבה חתכים, פשוט במקרה הזה רצינו אליפסה פשוטה. זה יכול להיות הרבה יותר מורכב מזה. והאליפסה הזאת נשלטה על ידי כמה פרמטרים, פרמטרים של גובה, של אורך, של זווית חיתוך, של כמה החיתוך באופסט פנימה. עשינו קטלוג של משהו כמו 10-11 חלופות, בתוך החלופות האלה בחרנו את החלופה שהתרחה התאימה לנו, ובעצם מזה המשכנו את התכנון. כמובן המשכנו את התכנון באוטוקאד. מותר לציין. עכשיו אני אציג קצת דברים שעשיתי בעבודתי, במישור היותר אישי, לא במשרדים שעבדתי בהם, איזושהי עבודה פשוט ניסיונית של... רציתי ליצור ארבסקה, פרמטרית. רציתי לשחק קצת עם גרסופר, לבדוק בעצם איך יוצרים צורות, צורות האסלאמיות, יש בהן משהו מאוד מעניין בכל הצורות הקונצנטריות שמשתנות מצורה לצורה ודברים כאלה, ורציתי לראות אם אני יכול בצורה די רנדומלית, לשחק פשוט עם כמה דברים ולהגיע לאיזושהי ארבסקה. ומכמה ניסיונות שנתנו לי תוצאות מאוד מאוד מוזרות, כמו הארמדילו הזה פה בצד שמאל למטה, בסוף הגעתי לאיזושהי הבנה שאם אני מייצר בעצם אם אני מייצר כל מיני מעגלים שנוגעים אחד לשני עם כל מיני מקומות ולוקח את הנקודות מפגש ביניהם, אז אני מקבל משהו שמתחיל לראות, להיות דומה לארבסקה. ואם אני מתחיל להפריע לה, אז אני בכלל מקבל דברים הרבה יותר מעניינים. ופה אתם רואים כמה תוצאות של של חיתוך בלייזר, של גוף תאורה שיצרתי עם חבר טוב שלי אצל אבא שלו, יש לו מכון דפוס כזה. שבעצם אתם רואים את ההשתנות מהפאטרן החזרתי הזה לאיזשהו פאטרן אחר באמצע במרכז, וההשתנות הזאת היא מאוד מאוד זורמת. ובחלופה, בווריאציה אחרת של הפרמטרים, עשיתי את ה... קצת לא רואים את זה פה, אבל זה איזשהו אריח שיש עליו את החריטה הזאת בלייזר. ובווריאציה של הפרעה ליניארית, ולא בסתם נקודתית,
יכולתי לעשות גם משהו שהוא יותר מין סטריפ כזה שאותו הפכנו לגוף תאורה. פה במקרה הזה הצריבה של העץ לא הייתה מספיק טובה בשביל לקבל שקיפות, אבל זה, כשזה קבוע זה נורא קצת יותר טוב. אני אראה לכם את, את הגרסופר של זה, רגע, איך קופצים? אתם רואים את זה? רגע, סליחה. אוקיי. אז זה בעצם משהו מאוד מאוד פשוט שעשיתי בגרסופר, זה לא לקח הרבה יותר מדי זמן, אבל מה שנחמד פה זה שיש אינסוף וריאציות של, של הרבסקה הזאת, והם כולם נראות טוב. באמת, אני לא יכול להגיד שאחת מהן נראית יותר טובה מהשנייה. אני פשוט משחק בכל מיני רדיוסים וקצב השתנות של כמה הנקודה הזאת מפריעה לרבסקה הזאת, ואני מקבל, באמת יש פה וריאציות מאוד מאוד מעניינות, והיה קשה מאוד לבחור איזה מהם אנחנו רוצים דווקא לחתוך בלייזר. כמובן אני יכול לשחק עם כל מיני דברים אחרים. שוב, זה באמת היה בעצם יותר משהו לבדוק מה רנדומלית יכולה לתת לי, מה אני יכול להגיע אליו בלי לתכנן יותר מדי אם אני רוצה לעשות בגרסופר. ואחרי כמה שנים, ידידה טובה שלי שיושבת פה, חנן מסרפה, האדריכלית, עשתה משהו דומה בגרסופר ויצרה מזה גם מוצר שהיא מוכרת היום, מזיין שזה יקרא לזה תכשיטים לשולחן, נכון? שזה מאוד שמח אותי לראות שבאמת דבר כזה יכול להפוך למוצר, והמוצר הזה הוא באמת הפך להיות מוצר עם שם וחבילה וכל ה... וזה באמת יצור שהוא מכלים של כולנו יש את זה, אבל השאלה לאן לוקחים את זה ולאן מגיעים עם זה. ואני אסיים במשהו קצת יותר פשוט. מה שאני קורא לזה parametric everything. כמו שאמרתי בהתחלה, אם אנחנו מסתכלים מסביבנו, הכל הוא פרמטר. וכשעובדים בתוכנות שמאפשרות עבודה פרמטרית, כמו למשל תוכנות BIM, כמו Revit, אפשר לעשות את הדברים הכי פשוטים בצורות מתוחכמות מאוד ולהגיע לתוצאות מאוד פשוטות ומהירות. ואני מציג פה שני עיצובים, אני עושה הרבה עבודות של עיצוב פנים. שאני מאוד, מאוד קלאסי בסגנון שלי, אני לא עושה דברים משוגעים, אבל אני משתמש בתכנון פרמטרי כל הזמן. בעצם הדבר הזה והדבר הזה והמטבח הזה בעצם בנויים אותו קומפוננט ברביט, שהקומפוננט הזה הוא יודע להיות, יודע להיות ארון רגיל, יודע להיות ארון עם זכוכית, יודע להיות גם ארון עם מגירות, יודע להיות בכל גודל שאני רוצה, עם צוקל, בלי צוקל, וזה פשוט באמת הקומפוננט הכי פשוט, והוא נותן לי גמישות מאוד מאוד גדולה, וגם נותן לי משהו פרקטי שבסוף אני מאוד בקלות הופך את זה לתוכניות ביצוע. ותוכניות הביצוע האלה הן מפורטות ברמה שכאילו עשיתי אותן ידנית באוטוקאד, ואני כמעט לא צריך לעשות כלום, אני מקבל את תוכניות באופן כמעט מיידי ברביט. ואני בעצם גם את הדבר הזה, אני גם כל הזמן מציג לסטודנטים שלי, שאני מלמד אותם מדהים היום, תסתכלו על כל דבר שאתם יוצרים, ואם אתם צריכים ליצור את זה יותר מפעם אחת, תנסו לעשות את זה פרמטרי. והם אומרים כל הזמן, למה להתאמץ, למה להתאמץ, למה אני עושה את זה עכשיו, לא צריך לעשות את זה באמת, זה אומר להם, אתם תדעו לעצמכם יותר מאוחר. באמת, את הארון מטבח הזה שעשיתי לפני משהו כמו שנה, אני כבר השתמשתי בלי יודע כמה פרויקטים. וזה באמת חוסך זמן, זה יכול להיות כלי מאוד שימושי, אפילו לדברים הכי בנאליים, הכי לא פרמטרים, לא מעניינים. ואני אסיים בנימה קצת, אולי לא יודע אם זה אופטימי או פסימי, אבל הסטודנטית שלי היום שאלה אותי אם אני יודע, איך נראה זה, בגרסופר יש כאן גרו או משהו כזה? אמרתי לה שלא, אני מזמן כבר, אין לי זמן לעשות דברים שאני לא חייב לעשות. אז זהו, אני חושב שזה קצת בעיה שהיום אנחנו בעבודה, קשה לנו מאוד לעשות דברים שאנחנו לא חייבים לעשות, דברים שהם יותר מעניינים ויותר ניסיוניים. וזהו, אני אשמח מאוד אם אני אשמע על כל מיני דברים שאפשר לעשות היום, שיוציא אותנו קצת מהשטנץ של אפשרויות ייצור פה בארץ. וזהו, תודה.